שלום לכולם, אנחנו כאן בסקירה של שעון פוקסי. שעון פוקסי הוא שעון טלפון עם GPS, מיועד בעיקר לילדים ומבוגרים, אך גם לחולי אלצהיימר, עיוורים ולמטיילים בעולם. כל מי שרוצה לתקשר ולאתר אדם חשוב לו. הערכה, קודם כל השעון מגיע אליכם בקופסה שחורה כזאתי, פשוטה, קטנה, לא תופסת יותר מדי מקום. כמובן שהשעון מגיע גם עם הוראות הפעלה, מדריך למשתמש, הכל בעברית, עם תמונות והסברים איך לתפעל ואיך להשתמש בו. טוב, אז ככה, לשעון שלכם מגיע מטען, USB כמובן, סוללה, וכבל USB להטענה. כניסה למחשב לא שימושית כל כך, זה רק להטעין, והשעון. תצוגת השעון. זהו השעון, זה שעון פוקסי, קטן, ידידותי, לא מעמיס על היד ולא גדול מדי, מתאים לילדים, מתאים למבוגרים. כמובן מגיע בשלושה צבעים, זה הגרסה הלבנה שלו. יש גם שחור וורוד. אוקיי, נדליק אותו עכשיו. כפתור ההדלקה נמצא כאן. יש פה שני כפתורים. זה כפתור כיבוי של המכשיר וניתוק שיחה. זה כפתור מענה לשיחה והתקשרות למספרים שמכניסים בזיכרון שלו, אנחנו תכף נדבר על זה, ושליחת SMS חירום. הכפתורים היחידים בשעון. טוב, אז ככה הוא נדלק. כמו שאתם רואים, אין שום תצוגה אחרת חוץ משעה, תאריך, מצב סוללה כאן, וקליטה של הרשת. זה לא שעון טאץ', אין בו שום דבר אחר, שעה ושני כפתורים, זה הכל. אנחנו נבדוק עכשיו את ביצוע שיחת טלפון. בשעון פוקסי ניתן להגדיר 3 מספרים. אתם מכניסים לזיכרון שלו 3 מספרים שהשעון יכול לחייג. לחיצה אחת פשוטה, קטנה, על הכפתור הזה מחייגת למספר הראשון שברשימה. במידה ואין מענה, השעון עובר למספר השני וכן הלאה. כמו שאתם רואים, השעון תצוגת מסך קבועה לשמירה על הסוללה. לחיצה על אחד מהכפתורים תחזיר לנו את התצוגה. אנחנו עכשיו נתקשר לשעון, נבצע שיחה. שיחה נכנסת, השעון לא מצלצל כדי לא להפריע, אבל מורגש רטט. אני מקווה שאתם יכולים לשמוע את זה דרך הוידאו. מענה לשיחה, לחיצה אחת. הלו, שלום. מופעל פה ספיקר באופן אוטומטי. שומעים? שומעים? הלו. כמובן הרעשים האלה נובעים כי הטלפון קרוב לשעון. על הצג אתם יכולים לראות את משך השיחה,
ואת התאריך והשעה. ניתוק השיחה מחזיר את המצב של השעה. שיחת טלפון מהשעון. קודם כל צריך להזיז את השומר מסך, אחד מהלחיצות, ולחיצה פשוטה אחת מתקשרת למספר שהוגדר פה כבר בזיכרון. כמו שאתם יכולים לשמוע את הצלצול. וניתוק. לחיצה כאן מנתק את השיחה. פונקציית ה-GPS. בשעון פוקסי קיים GPS מובנה. הוא נמצא כאן. שליחת SMS מהמספרים שהוגדרו כאן מראש אל השעון, SMS עם הספרה 2, השעון מחזיר בחזרה למספר שביקש ממנו לינק עם כתובת השעון, תמונה על מפה ונקודות ציון, היכן השעון נמצא, כך אפשר לאתר אותו. במידה ובכרטיס הסים שהכנסתם קיים גם חבילת גלישה, תוכלו לאתר את השעון גם בתוך מבנים. במידה והשעון לא מצליח למצוא את הלוויינים בתוך מבנה או בתוך משהו, מקום סגור, דירה, בית, השעון יחפש אם קיים אינטרנט בכרטיס הסים, זאת אומרת חבילת גלישה. במידה וכן, הוא ינסה לאתר את השעון לפי האנטנות הסלולריות ולא לפי ה-GPS. ככה שבכל מצב הוא ינסה לתת לכם איזשהו כתובת חזרה כדי שתוכלו לדעת איפה השעון נמצא. למי השעון מיועד? השעון מיועד לילדים שההורים רוצים לוודא שהם באמת נמצאים בבית הספר, שהילדים רוצים לתקשר עם ההורים בלחיצה אחת, כמו ששמתם לב, ניתן להתקשר אל ההורים, להודיע להם, לדבר איתם, האיכות קליטה מעולה. השעון גם מיועד למבוגרים שמעוניינים ליצור קשר עם הילדים שלהם, עם אנשים שלהם, גם לחולי אלצהיימר שיוצאים לפעמים לבדם, נאבדים. ניתן לאתר אותם, ניתן לדבר איתם, ניתן לתקשר איתם. מטיילים בעולם שרוצים לקחת את זה והמשפחה שלהם בארץ רוצה לדעת איפה הם נמצאים, או שהם רוצים לתקשר איתם בלחיצה אחת. ולעיוורים, כמובן, השעון אמנם לא מדבר ולא מקריא את השעה עליו, אבל בהחלט בלחיצה אחת ניתן לבצע שיחה. ישנה מספר תכונות נוספות שקיימות בשעון פוקסי. אני אסביר עליהן. התכונה הראשונה, מוניטור. זה אומר שאתם יכולים לשלוח SMS אל השעון מאחד המספרים שמוגדרים כמובן. השעון מתקשר אליכם בחזרה במצב של מוניטור, מצב של שומע ולא נשמע. זאת אומרת שאתם יכולים לשמוע את הסביבה של השעון, אך מי שעונד את השעון בעצם לא יכול לשמוע אתכם. אפשרות שנייה, שיחה יזומה. במידה ואתם מתקשרים לשעון ומי שעונד את השעון מחליט לא לענות, זאת אומרת לא ללחוץ כאן כי אולי הוא לא שם לב, אולי הוא לא ראה, אולי מסיבות כאלה ואחרות הוא לא היה זמין ולא יכול ללחוץ, ניתן בכל זאת. אתם שולחים SMS לשעון, השעון מתקשר אליכם בחזרה ואתם יכולים לבצע שיחה. אפשרות נוספת זה כפתור חירום. הכפתור פה, לחיצה ממושכת עליו, נראה, לחיצה ממושכת עליו, לחיצה קצרה עליו, מתקשרת למספרים שהוגדרו פה בזיכרון. לחיצה ממושכת, יורגש רטט קל. עכשיו השעון שולח SMS'ים לשלושת המספרים שמוגדרים פה עם המיקום של השעון. הוא ינסה להתקשר עם הלוויין עכשיו, ואם הוא לא מצליח הוא ינסה למצוא את המיקום לפי אנטנות הסלולריות וישלח קישור על המיקום.
זה במצב חירום שהילד או המבוגר מרגיש בסכנה או באזור שהוא לא בטוח בו. לחיצה ממושכת תזעיק את 3 המספרים שמוגדרים בזיכרון. השעון נוח לשימוש, אפקטיבי, שימושי, ויכול להציל חיי אדם.